שלום לכם, היום נדבר על הפעילות של הרשות הפלסטינית שהצטרפה לתביעה של דרום אפריקה נגד ישראל בבית הדין הבינלאומי בהאג. נראה שממשלת הימין בישראל נוקטת יד רכה מדי כלפי הרשות הפלסטינית מתוך חשש מהלחץ של ממשל ביידן, וגם מתוך חשש של לחץ כלכלי מוגבר על הרשות הפלסטינית יביא לקריסתה הקרובה. הדרג המדיני בישראל איננו מעוניין בקריסת שלטונו של מחמוד עבאס, מחשש להשתלטותה של תנועת חמאס על שטחי A ביהודה ושומרון שהם באחריות הרשות הפלסטינית. גורמים מדיניים בכירים בירושלים טוענים כי יושב ראש הרשות הפלסטינית מחמוד עבאס מנסה לנצל את המצב הביטחוני ברצועת עזה לטובתו, להגביר את הבידוד המדיני של ישראל ולגזור קופונים על הגב של ישראל כדי לקבל קרדיט ברחוב הפלסטיני, שם הפופולריות שלו הגיעה לשפל המדרגה. הרשות הפלסטינית הודיעה באחרונה לבית הדין הבינלאומי לצדק בהאג כי היא מבקשת להצטרף לתביעה שהגישה דרום אפריקה נגד ישראל. נראה שיושב ראש הרשות מנסה לנצל את מצוקתה המדינית של ישראל ולאתגר אותה. יושב ראש הרשות מחמוד עבאס תלוי בישראל מבחינה ביטחונית וכלכלית, היא זו שמגנה על שלטונו ביהודה ושומרון מפני ארגוני האופוזיציה הפלסטינית החמושים באמצעות צה"ל והשב"כ. מאידך גיסא, משרד האוצר הישראלי מעביר לו מדי חודש את כספי המיסים שישראל גובה עבורו, דבר שמחזק את הכלכלה הפלסטינית. ישראל לא מכירה במעמד של הרשות הפלסטינית כמדינה, ומכאן גם היא לא מכירה בסמכות של בית הדין הבינלאומי לצדק לראות ברשות הפלסטינית צד להליך המשפטי. אולם בית הדין הבינלאומי הוא אורגן של האום, ומצידו הוא כן צפוי להכיר ברשות הפלסטינית כמדינה. גורמים משפטיים בירושלים אומרים כי אם ישראל תכיר בסמכות בית הדין הבינלאומי לראות ברשות הפלסטינית צד להליך המשפטי, תוכל ישראל לנסות ולטעון שיש להוציא צווים גם נגד הרשות הפלסטינית על תמיכתה בטרור. מאידך גיסא, להכרה כזאת יש השלכות מדיניות חשובות הרבה מעבר לדיון המשפטי בבית הדין הבינלאומי בהאג. ישראל מתנגדת לכל מהלך שעלולה להשתמע ממנו הכרה במדינה פלסטינית. ישראל ניתנה אפשרות להגיב לבקשה הזאת של הרשות הפלסטינית עד חודש ספטמבר. כך או כך, גורמים מדיניים בכירים בירושלים אומרים שיושב ראש הרשות מחמוד עבאס משחק באש, וכי אסור לישראל להתעלם מהמהלך הזה של הרשות הפלסטינית. לישראל יש ארסנל של סנקציות אפשריות שיכולה להטיל על הרשות הפלסטינית מבלי להביא לקריסתה, ולכן הגיע העת שהיא תשתמש בסנקציות האלה נגד בכירי הרשות הפלסטינית. הדרג המדיני חייב להבהיר למחמוד עבאס ולחבורה שמקיפה אותו כי ישראל לא תשלים עם שום פרובוקציה מצידם וניסיון לגרור את ישראל למשפט שדה בבית הדין הבינלאומי בהאג. אחת ההצעות במערכת הביטחון או במערכת המדינית היא לשלול בבחירי הרשות הפלסטינית את האפשרות לצאת לחול או להיכנס לשטח ישראל באמצעות תעודות האח"מ שלהם, תעודות ה-VIP, עד שיתברר המצב הביטחוני. אם הרשות הפלסטינית לא תקלוט את המסר, ישנם ממצאים נוספים שאפשר לנקוט נגדה. הרשות הפלסטינית דוחקת את ישראל לפינה, ונראה שלישראל לא תהיה ברירה אלא להגיב. אני מודה לכם, אנא שתפו את הסרטון הזה בכל הדרכים האפשריות. תודה.